סבצ'וק בפינה שלו, שחקן מהיר כמו סבצ'וק, ניסה שם אלון לוי, לא הצליח. דוד עמר זרק. והצרפתים בהתקפה מהירה ומתפרצת עולים ליתרות. טוב, אנחנו שוב רואים את מונטרל, החמצה מהסוג הזה כמו של דוד עמר, מיד מנצלים בהתקפה מתפרצת, וזה כמובן כל שביכולתם כדי לצאת מהמצוקה. הנבחרת שלנו חייבת לגלות התנגדות. מספר 6 הוא לטור. הצירה שוב נפלאה. את הטורקים, אין פה שיפוט ביתי. איזה יופי הצירה נראה מגלשו. אין פה שיפוט ביתי. קשה, עכשיו ההגנה הצרפתית השתפרה מאוד, לעומת המחצית הראשונה קשה מאוד לפרוץ אותה. מחפשים שער ראשון במחצית השנייה. אלון לוי מנסה מרחוק, יופי של שער. אנחנו בשוויון. תראה איזה יופי, זריקת עכשיו אלון לוי, תראה איזה זריקת תחתית מלמטה, תחת לידיים שלהם. שחקן גבוה קומנה בדרך כלל מחכה לו למעלה. משחק הטוב ביותר בחייו של אלון, בטח במשחק מהסוג הזה. ראינו שער שני כזה שלו, פעם שנייה שהוא מנסה לזרוק שטוח ומצליח. יופי של ושוב בליישו רודף כל ניסיון להבקיע, כמעט. והוא כועס על ההגנה שלו. קשה מאוד לעצור כדור כשהוא מגיע לזווית כל כך נוחה. הוא חותך לכיוון המרכז, פותח זווית. הצלה מצוינת של השוער המחליף. איזה יופי! ועכשיו שער מצוין של מספר 5, דוד עמר. לכיוון דוד עמר, תראה, אלון לוי מעביר לזיו, זיו עודף אותו. כל כך יפה לעמר, ואיזה זינוק פנימה. רמה שלא מביישת שום קבוצה בעולם. הצרפתים מחפשים את הפרצה, ומוצאים אותה. שער שני. ושוב אנחנו ביתרון. אנחנו ראינו את היכולת שלו בינתיים, אנחנו בכזה מצב, זה רק מוכיח כמה שער טובים. היה שם פנדל, היה פנדל על סבצ'וק ולא נשרקה שריקה, חבל. סבצ'וק עכשיו הוא עדיין שוכב. להתאושש. הצרפתים יוצאים להתקפה מתפרצת. כן, הוא שוכב בתעצור שיפוט ביתי. כל כך לא... כן, ראינו את העבירה הגסה, התעלמות מוחלטת מהעבירה הזו. אמור לשחק בקבוצה גרמנית, והם פשוט יוצאים אליו חזק. קושניר ראה את ההגנה הצרפתים. אתה תראה, זיו מקבל את הכדור, הוא עוד לא מחליט לזרוק. פתאום הוא שם לב שההגנה לא יוצאת אליו. צריך לבחור ולעשות את הפעולה הנכונה בזמן הנכון. בבית אירופה, אנחנו בשידור חי וישיר בערוץ הספורט. ושוב מפגין ודים בליישו, כושר מצוין בשער. הצרפתים עכשיו מנסים משחק אגרסיבי. דיין לא מצליח להבקיע, וזה יהיה שער מן העבר השני, חייב להיות. לא להאמין. מה שעשה קורה, הוא יוצא, אני בטוח שהצרפתים לא מבינים מה קרה פה, הוא יוצא מול גרדו. אתה רואה? הוא סוגר לו את הזווית, גרדו במקום לזרוק לשער, מפרגן לחבר שבא בריצה, ודים מספיק לטוס לצד השני. אחד מהם זה וליישו, השני זה אלון לוי שהבקיע 6 מתוך 13 שערים של נבחרת ישראל. והנה אנחנו שוב בשוויון, טורקניץ. שער ראשון במשחק. טורקניץ, אמרתי שהוא שחקן עם יכולת אישית, עבודת רגליים מצוינת. איך הוא עובר יפה את פרש, הוא מגן כל כך מנוסה, וזורק שחקנים מורחקים, 5 שחקני שדה בכל קבוצה עכשיו. ושוב עצירה של וליישו. נכנסים הצרפתים, כדור פוגע במשקוף, והנבחרת הישראלית ממהרת להתקפה. לפני שהשחקן הצרפתי יוכל לחזור. כן, שער מצוין של נועם זלצר. איזה יופי, זיו מוצא את נועם, ונועם כמו גדול בקשת מעל השוער. איזה יופי. נבחרת ישראל מובילה על סגנית אלופת העולם. היה בשביעה. הרחוק מנסה, הוא מצליח, דני לטור. ואנחנו טוב, תראה, גרדו, לא רואים את זה, אבל הוא על הקו, אתה רואה, הוא חוסם את שלום, לא נותן לו לצאת. הוא עושה עבודה מצוינת. הרבה מתח כאן באולם בראשון לציון. שהתוצאה כאן היא ממש בלתי צפויה. עכשיו יתרון שער, 6 דני לטור, ובואו נראה את השער. טוב, תשמע, זה שער כוחני. הוא מפעיל המון כוח, תראה איזה מסה יש לו. מה לעשות?
לא כדור חזק במיוחד. אתה שוער, תראה, הוא עולה גבוה, אנחנו רואים פוגע בידיים של הטור, ומשנה קצת. הנבחרת הצרפתית לחוצה מאוד, ושוב עצירה נפלאה. חוזר לידיים שלהם. ועכשיו, ולא מצליח. הוא לא ראה את הכדור שלו. זה מסוג הכדורים שלא... גול בשער אחד יתרון, 8 דקות ו7 שניות לסיום המשחק. ומרחוק. תראה, כשפדריק בול עולה מתוך רחבת 9 המטרים, תראה, הוא מנתק כבר בתוך ה9. פשוט אפשר לעשות את הכדורים שלו. אמר פשוט נמוך ממנו באיזה 30 סנטימטר. כל משהו... לא כדור כזה. ואהוד טורקניץ כמעט מאבד את הכדור, כן, איבוד כדור של נבחרת ישראל. הנבחרת הצרפתית יוצאת למתפרצת. ומתרגמת את המתפרצת הזו לשער. היתרון הגדול במשחק, 3 שערים. טוב, היה איבוד כדור שלנו, ומיד הם... זה המחיר בכדוריד. 4 עיבודים. זיו קושניר שם נלחץ, סיבוב יפה של דני טורקניץ. צריך להחדיר לו את הכדור, תראה, ממש צמוד אליהם. יש שם כזה בלוק, אבל הכדור מגיע לדני בכל זאת, וזה זיו. הגנה אגרסיבית חוטפת את הכדור. קושניר מכניס היטב לדורון דיין. איזה שער יפה, דורון דיין מקפיץ אותו. זיו נותן לדורון כדור מתוחכם, דורון. איזה יופי. חבל שלא הצלחנו לראות את פלוט, הוא היה באוויר, קיבל את הכדור. שט, מספר 4, לא בא היום בכלל לידי ביטוי. וההגנה שלנו יותר מדי מתרכזת דווקא בו במקום. טוב, זה מה לעשות. מצא את עצמו חופו וול יודע לתת לו את הכדורים האלו. תראה, הוא עולה וול, נותן לו בדרך כדור. יוצא מן הכלל. הבעיה שלהם, ריצ'רדסון, הוא שחקן שחוטף כדורים, ונבחרת ישראל היום שומרת במשחק... אוי ואבוי, איזה גול. שער יפה מאוד של סטוקלנד. די צעיר בנבחרת, והוא זורק פשוט נפלא מהפינה. לשפר את הזווית. אמרתי, משחקת עם כל התותחים שלה, זה הרכב הקלאסי שלה. זה יכול להיות שער יפה של נועם זלצר. זה הכדוריד במיטבו, אלא שהשוער כבר ראה את המשחק. הייתה פעולה יפה, חבל רק שלא נגמרה בשער. שוב שער יפה מאוד של מחצית השנייה. כן, הוא חודר, יש לו את הכדוריד, שחקן מצוין. שער הזה למעשה הבטיח סופית את הפוי אולי לנבחרת הצרפתית, אבל הדרך הייתה בלתי צפויה.